נניח נגיד שהוא מדבר אלייך לא יפה, נניח. אבל הוא גם כל בוקר מכבד אותך בכוס תה, נניח. את אומרת, אוקיי, מה טוב שהוא מכבד אותי בכוס תה, מה רע שהוא מדבר אלייך לא יפה. עכשיו תנסי למצוא מה טוב בזה שהוא מדבר אלייך לא יפה. הבנת? רגע. הבנת רע? הבנתי. אבל אם הבן אדם הזה הוא תכחן, הוא מנסה בעקיפין להעיף אותי מהעבודה. נכון, תמצאי מה טוב. אז מה נכון? קודם כל זה יפתור לך את הלופ. מה? עוד יותר טוב. מה? אמרת שאת חייבת לבוא לעבודה. אני לא יכולה לעזוב את העבודה. חייבת להישאר שם. זה משהו משפחתי, היא לא יכולה לעזוב את העבודה. בסדר. אז מה את רוצה? את רוצה לגרום לו, אז את רוצה... אז מה השאלה? שאלת לפתור את הבעיה מולו? לא, עכשיו את, מה מהות השאלה? איך את גורמת לו לא, איך את גורמת לו להשתנות? זה לא הייתה השאלה המקורית, עכשיו עוברים שאלה חדשה. כן. את הבנת שאנחנו עוברים שאלה? יש, תקשיב, אני עובדת שם, אני רוצה לדעת איך לא לסבול מזה שהוא מנסה לגרום לי שיפטרו אותי. זה, אז תנסי למצוא מה טוב בזה שהוא רוצה שיפטרו אותך. נגיד שהוא בא כל יום לבוס, אומר, תפטר אותה בבקשה. תנסי למצוא מה טוב בזה. אם תרצי למצוא לך מה טוב בזה, אוקיי? אז זה שאלה אחת. עכשיו, אבל את אומרת, לא, אני רוצה, אבל עכשיו, שאלה מה השאלה? לא, אולי יש לך שאלה אחרת. כי אם אתה אומר משל בשביל... לא, מה השאלה? השאלה שלך, איך אני עושה שהוא לא יפטרו אותי, איך אני עושה שיפטרו אותו קודם, מה השאלה? זהו, זה לא העניין ש... כאילו, זה שלא יפטרו אותי זה בטוח. איך אני מסתדרת? בוא נגיד, איך אני מסתדרת עם הבן אדם? איך אני גורמת לבן אדם להיות במקום שלו, בתפקיד שלו, בתפקיד שלי? שזה לא... שאני לא ארגיש שיש סוג של איום. אז את רוצה, אז את שואלת שאלה אחרת, איך את משנה אותו? לא, זו שאלה לגיטימית, אבל רק את צריכה להבין מה את שואלת. יש איך אני משנה אותו, ויש איך אני לא מרגישה רע מזה שהוא הולך כל יום ואומר, תפטרו אותה. איך אני לא מרגישה רע? איך זה לא משפיע עליי? איך אני מגיעה למצב שאני... יש הרבה דרכים. דרך אחת, אז זאת אומרת, מה אכפת לי שום דבר? שדבר. זה לא עובד אבל, אני אומרת את זה כל הזמן. למה? זה לא עובד, כי יש משהו אצלי שזה מפריע לו. למה זה מפריע לך שהוא לא שפטרו אותך? למה זה מפריע לך? זה צריך להחמיא לך, זה צריך להחמיא לך דרך אגב שהוא לא שפטרו אותך. למה? כי אני מאיימת עליו. לא. כי בסוף לא מפטרים אותך. אז כל פעם שהוא לא שפטרו אותך, זה רק בעצם, זה שבח עבורך. כמה שהוא מתאמן שפטרו אותך, לא מפטרים אותך. בסופו של דבר זה יוצר לי בפנים אווירה לא נעימה, כי אני רוצה כאילו להסתדר עם הבן אדם. אני רואה צדדים שאני לא רוצה לראות, וזה סוג של כל הזמן מלחמה מול הבן אדם. שנייה, מה מציג לך בהתנהגות שלי? אני כאילו, אני רוצה להגיע למצב... קודם כל ברמת העיקרון. קודם כל את הנוסחה, אחר כך אני אכנס לפרטים. צריך למצוא מה מציג לך בהתנהגות שלו, ואז או לשנות אותה, או למצוא מה טוב, או לחוות את זה כטוב. אוקיי, לא משנה, בסדר? קודם כל הנוסחה הכללית. עכשיו, אם את רוצה ללכת למקרה הפרטי. לא, נגיד... בוא ניכנס יותר לזה. לא, כן. מה מציק לך? אני רוצה שיהיה, בוא נגיד, עד כמה שאפשר, אולי איזה מין רצון לא ריאלי, אני רוצה שתהיה סוג של הרמוניה, כאילו. שהכל ילך... זה גם דרך, אפשר לבדוק. למה הוא רוצה שיפטרו אותך? תראי, כדי שתהיה הרמוניה... כדי שתהיה הרמוניה, או שאת תצטרכי להתפטר, או שהוא יצטרך לא לרצות שיפטרו אותך, נכון? כן. יפה. אז את לא רוצה להתפטר, את צריך למצוא איך לגרום לו לא לרצות שיפטרו אותך, נכון? כן. אז מה צריך לעשות? לשאול למה הוא רוצה שיפטרו אותי? שאלת את זה פעם? שאלתי את עצמי? כן. אז אותו, לא, לא את עצמך, אותו. שאלת אותו פעם למה אתה רוצה שיפטרו אותי? לא. נו, אז איך את רוצה להגיד לו להרמוניה? לא שאלת אותו למה אתה רוצה שיפטרו אותי? כאילו, מה, אם אני אשאל אותו, מה הוא יגיד? אני מניחה שהוא יגיד את האמת. מה, לא סובל אותך? מה, כאילו, יכול להיות מלא דברים, הוא יגיד לי את הדברים האלה. למה לא? למה כן? רוב האנשים לא אומרים. רגע, סתם, סתם, ברצינות עכשיו. לא, ברצינות. כולם יודעים שהוא רוצה שיפטרו אותך. רק את יודעת את זה, אמרו לך שהוא יודעת, הוא רוצה שיפטרו אותך, אבל תגלי. לא מעט יודעים, לא מעט יודעים. נגיד, הרבה פעמים פה אומרים לי, ככה מאחורי הגב. כן. בסדר. את מדברת עם הבן אדם הזה לפעמים. כן. אוקיי, תגידי לו, מה אתה חושב עליי? מה פה, מה שם? מה כל כך קשה להוציא מבן אדם מה לא הבא? מה מצמת מציקה לו? אני תפס את הבן אדם הזה על שקרים, אני יודעת שהוא לא אמיתי. לא אומרים, אני לא יכולה, אומרים לא יודעת איך, נכון? לא, אני יודעת איך.
אז תעשי את זה. אבל אני לא קונה את זה. אני כבר הייתי בסרט הזה. אני מתכוונת להגיד שאת לא יודעת להוציא ממנו את האמת. נכון. כי הבן אדם הזה לא, הוא תחמן. אז זה מה שאמרתי, שאת לא יודעת איך. הוא חייכן וזה וזה, מתחת לפני השטח הוא ככה. אז את רוצה להגיד לי שעם כל התחכום שלך, מישהו שרוצה שיפטרו אותך, ואת מדברת איתו, את לא יכולה לגלות למה הוא רוצה שיפטרו אותך? אז אולי תבררי דרך אנשים אחרים. זה לא כזה מפריע לי למה הוא רוצה שיפטרו אותי, אני רוצה להסתדר עם הבן אדם, אני לא רוצה להרגיש... תעשי טובה, אל תחליפי גרסאות. יש, אני רוצה ככה, יש, אני רוצה ככה. מה את רוצה? שהוא לא ירצה שיפטרו אותך? את רוצה שהוא ירצה שיפטרו אותך, אבל להסתדר איתו? מה את רוצה? רוצה להסתדר. רוצה להסתדר עם הבן אדם. לפעמים אתה לא מסתדר עם בן אדם. ושעדיין אני רוצה שיפטרו אותך? אני רוצה להסתדר עם זה שאני לא מסתדרת עם הבן אדם. רוצה להסתדר עם זה? יפה. עכשיו אני אשאל שאלה. את רוצה שהוא ירצה, מבחינתך שהמשיך לרצות שיפטרו אותך, אין לך בעיה עם זה? רק העיקר הולך להסתדר איתו? תבחרי גרסה, תגיד, אני רוצה, זה מה אני רוצה. אבל זאת אחת השני. אני לא יודע, רק תגידי מה את רוצה. את יכולה להגיד, תראה, לא אכפת לי שירצה שפטרו אותי, אני רק רוצה לדעת איך אני מסתדרת איתו ביום, לא לכעוס שאני רואה אותו. כן, זה הכל. כן. זה מה שאת רוצה? כן, כן. ולא אכפת לך שירצה. נתחיל בזה, נגיד. נתחיל בזה, אני אתחיל בזה. וזה שאני רואה את הבן אדם ולא בא לי לברוח לכיוון אחר. אוקיי, אז מה אכפת לך שהוא רוצה שיפטרו אותך? למה את בורחת? הוא צריך לברוח, הוא עצבני שאת שם. אני יודעת מה אכפת לך שהוא רוצה שיפטרו אותך? לא הבנתי, אז מה אכפת לך שהוא רוצה שיפטרו אותך? אתה יודע שפה זה גם מניפולציה, כי את לא באמת יודעת את זה, אמרת שרק שמעת את זה מאחרים. נכון. רק תקלטי כמה את עצבנית, אמרנו שאת לא יודעת אפילו שהוא קרה. אולי מישהו בכלל רוצה לסחסר ביניכם, להפיץ שמועה. נכון או לא נכון? יכול להיות. נו, אז הנה, כבר פתרנו את הבעיה. יכול להיות, כאילו, אבל אז את מתרחקת ממישהו? נגיד בסבירות נמוכה, כי כבר תפסתי את הבן אדם הזה על שקרים. גם ברמה שהוא... הוא שיקר לי, ממש. אז מה? אבל זה כמו שהוא רוצה שיפטרו אותך. אז זה אומר שהוא, אני לא, בוא נגיד ככה, אני יותר מאמינה לאחרים מאשר מאמינה לו. אבל הוא לא אמר לך כלום, הוא אמר לך משהו. אבל המעשים שלו אומרים ככה. טוב, אבל בוא נניח נגיד שהוא רוצה שיפטרו אותך, אז מה? מה זה מפריע לך? זה לא ממש מפריע לי, כי אני לא באמת מאוימת. אז מה מפריע לך? אני מאוימת מזה ש... מהבן אדם, מההתנהגות שלו, מזה שהוא נגיד לא נחמד, הוא... לא אכפת לך מזה שהוא רוצה שפטרו אותך? זה לא מה שמפריע לך? מפריע לך משהו אחר? כן. אז תודה רבה, אז תגידי שמפריע לך משהו אחר. אז סתם דיברנו על ההפטרו אותך, מהפטרו אותך. זה, צריך להגיע לזה, לא? הנה, הגענו לזה. הגענו לזה. יפה, אוקיי. אז מה מפריע לך? לא, שאני לא מסתדרת עם הבן אדם, שהוא... למה את לא מסתדרת איתו? אל תלוקח אותי, תגיע. לא, שאלתי, מה קרה? למה? מה אתם רבים? מה קרה שם? זהו, שאנחנו לא רבים. אין מריבה, איזה... מה את לא אוהבת באופי שלו? מה, מה? תחמן. כאילו, זה צביעות כזאת, זה... ולמה את לא אוהבת אנשים תחמנים? למה זה לא קשור אליי? לא, למה את לא מסתדרת איתו? הוא תחמן, בסדר, תחמן, את תחמנית. תראה, בן אדם, את תחמנית. במידה מסוימת, אוקיי, נו, אז מה אכפת לך? בסדר, אבל אני לא זורקת דברים לאוויר, למשל... אני רוצה לשאול, את תחמנית ברמה שאת זורקת דברים לאוויר, משקרת... כשאני אומרת משהו בדרך כלל, אני משתדלת לקיים אותו, אני משתדלת להיות ישרה. ולעומת זאת לא, נכון? נו, אז מה אכפת לך? זה עניין שלו, מה אכפת לך? למה את כועסת עליו? כי אנחנו עובדים ביחד, כי אנחנו צריכים... זה קשור גם לעבודה. הוא משקר אותך בענייני עבודה? כן, בכל מיני דברים. אז מה, אז כאילו בסופו של דבר מה שמפריע לך זה שדופק לך את העבודה כאילו? גם, כן. אני עושה דברים שאני לא צריכה... זה מה שמציק לך שיש לך תקלות בעבודה בגללו? גם. אז מה המהות של מה שמציק לך, שאת לפעמים עושה שעות נוספות בגלל שהוא לא נתן לך מידע מדויק? זה בסופו של דבר אתה חתונה? אני שואל את האמת, מה האמת? אני לא יודעת מה האמת, אני יודעת שיש לי משהו שמציק שם, לא... אז אנחנו מנסים להבין מה מציק לך. כן, מה מציק לך? אני אומרת את זה ככה בכללי, שאני לא מסתדרת עם הבן אדם. זה ידענו בפעם הראשונה שחייתי לדבר עליו. עכשיו השאלה, למה? לעמוד לדעת, מסוגלת? כן, מסוגלת לדבר איתו.
אוקיי, אז למה, איך זה מתבטא שלא מסתדרת איתו? לא מסתדרת איתו, הוא לא מרגיש את זה שלא מסתדרת איתו, רק אני מרגישה את זה. עוד יותר, תבין, כבר חצי בעיה פתרנו. הלאה. לכאורה כאילו הכל בסדר. נו. אבל לא בסדר, כי אני לא סובלת את הבן אדם. למה את לא סובלת אותו? למה תחמד? למה את לא סובלת אותו? כי מה מפריע לך באופי שלו, בהתנהגות שלו, כי מה? שהוא לא ישר. למה זה מפריע לך שהוא לא ישר? לא יודע, זה מפריע לי פשוט. את רוצה לפתור את הבעיה? כן, אני לא יודעת מה לענות לך אבל. עכשיו? אני שאלתי אם את רוצה לפתור את הבעיה. אני רוצה. אז תנסי להבין למה מפריע לך שהוא לא ישר. בהנחה שהוא לא ישר, בהנחה שפה, בהנחה ששם. למה מפריע לך שהוא לא ישר? תגידי כי הוא משקר. כן. ובכל זאת, למה מפריע לך שהוא לא ישר? הוא אדם לא ישר, נכון? כן. מתחכן. כן. לפעמים, נכון? הרבה דברים, כן. הוא מניפולטור, נכון? כן. עושה קומבינות על אנשים. צבוע, נכון? למה זה מפריע לך? זה מפריע לי כי זה לא רק נוגע לי. זה בכלל מפריע לך בגלל שזה פוגע. לא רק, לא אמרתי לא שזה לא פוגע לי, זה לא רק פוגע. אוקיי, אז זה מפריע לך, את אומרת, תראה, אוקיי, ולמה זה מפריע לך? בסדר, ובך זה גם פוגע? כן. אוקיי, אז בואי נתרגל בך. בצד שלי אני לא יודעת. זה נראה שהיא רוצה שיפטרו אותו. עוד פעם, מה זה פוגע באחרים? איך זה פוגע באחרים? שהוא מנצל אותם וזה וזה וזה, נכון? כן. ואיך זה מפריע לך שהוא מנצל אותם? זה מפריע. למה זה מפריע לך? מה זה עניין שלך? כי זה משהו שקשור לעסק. וזה... אז בכלל את בכלל דואגת לטובת העסק. גם. זה בסופו של דבר? לא, גם. זה לא סותר, גם. מה המהות? באמת באמת מה שמציק לך זה שבגלל שהוא משקר אנשים בסוף זה דופק את העסק? זה באמת מה שלא נותן לך לישון בלילה? מה המהות? מה המחויב? את יודעת מה זה מחויב? מה המחויב שיושב לך בראש? כאילו, מה הדבר שאת אומרת, זה חייב להיות שהוא יוצר לך כאילו את הקונפליקט? אתם עובדים דרך אגב במשרדים או בשטח פתוח? משרד. משרד. יש קירות רגיל, נכון? כן, החדרים שונים, כאילו, חוקים. אני לא צריכה לראות את הבן אדם הזה כל הזמן. אוקיי, אוקיי. לקירות זה גם מפריע כאילו ההתנהגות שלו? לא. לא מפריע להם? לא, אבל להרבה אנשים אחרים זה מפריע. אני שמח. לקירות זה מפריע? לא. למה לך זה מפריע? לא יודעת בעצם. אז אני שואל אותך שאלה תמימה, למה לקיר זה לא מפריע ולך כן? אני לא קיר. אה? כי אני לא קיר. אז זה הבנתי, אבל השאלה למה, למה, מה ההבדל? אם תהיה אש, נגיד אש, שריפה, האש תשרוף אותך ותקיר ביחד, נכון? אם ירד גשם, הקיר יגן עלייך, התקרה. אבל אם לא תהיה תקרה, אז הגשם ירטיב גם את הקיר וגם אותך, נכון? זאת אומרת, יש הרבה דברים שאת כמו קיר בסופו של דבר. Okay. נכון? אם אתה מותי, אז מעלייך יהיה קיר. גם נכון, אותי ליד קיר, כאילו את לא שונה, את לא רק שונה מקיר, יש גם דברים דומים. נכון? יפה. אז אני שואל, למה את לא כמו הקיר בנושא שלא אכפת לך ממנו? מה שהוא עושה, רוצה שישקר, שעושה מה שהוא רוצה, מה זה עניינך? תשמע, לא, אתם לא, אף פעם לא הייתי קיר, לא יודעת אם יש לו רצונות, אבל יש רצונות, כן? מה? יש לי רצון, יש לי רצונות. אני הבנתי, רק שאלתי למה בסדר, אבל למה... רק אני מכיר שאין רצונות, יכול להיות שיש. בסדר, אני לא מתעקש לזה, אני רק שואל, אבל למה, מה... כאילו, מה מפריע לך, מה המהות, מה מציק לך פה? דברי, דברי. אני אגיד את זה, כאילו אני מציק לי שאני מרגישה שהבן אדם
מזלזל בי. גם. אוקיי. אז מההתחלה, מה מפריע לך? מה, מציק לי שהדברים לא כרצוני, כאילו... לא, אבל מה לא כרצונך? לא, מה לא כרצונך? לא, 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 לא. נגיע שאין הבדל בין השלן? לא. מה מציק לך? מה מציק? איפה? בלמעלה עוד. בלמעלה? כן, ברור, בלמעלה. מציק לי שאני מרגישה בן אדם שונא אותי, לא אוהב אותי. ולמה זה מציק לך? זה מה שמציק לי. ולמה זה מציק לך? אני לא יודעת למה זה מציק לי, אני לא יודעת. את רוצה לפתור את זה? כן. אוקיי, אז למה זה מציק לך? את חושבת שאפשר לפתור את זה בלי להבין למה זה מציק לך? לא. אולי אפשר. אולי. אבל אם אפשר, אולי זה באמצעות כישוף או משהו. אז אם את רוצה ללכת למחשבים, יש אפשרות כזאת, אבל מאחר שאת לא הולכת ללכת, מאחר שאת לא מתכננת ללכת למחשבים, את צריך לנסות להבין בהיגיון למה זה מציק לך. תיאורטית, יכול להיות שאפשר לפתור את הבעיה בלי להבין את השורש שלה. יכול להיות, אולי לעשות כישוף, אבוך קדברה, ולא תהיה בעיה, אוקיי? אתה יכול להיות, זה אפשרי שאתה תבין הרבה דברים בהיגיון, והרגש שלך אומר אחרת. נכון. הרגש שלך מנהל אותך אחרת. נכון, זה אפשרי. אז זה מה שאני מרגישה שקורה לי. נכון. אז מה את מציעה לעשות? לא, אולי יש דרך אחרת. אולי יש דרך אחרת, אולי יש... נכון, אז מה לעשות? אם לא הייתה דרך אחרת, לא הייתי שואלת. גם נכון, אז מה לעשות? לא יודעת. יפה. ולכן, עכשיו צריך לנסות להבין מה השורש. מה השורש של כל הסיפור הזה? מה המהות של מה שמציק לך? לא, לא אתן לך תשובה. למה? כי מה זה משנה לתשובה אני אתן לך? את צריכה לראות שהיא נכונה. אוקיי, אז תדריכו לי לחקור. עוד. תראי, מה שצריך לעשות זה להמשיך לשאול... אבל איך אני לחקור? אני מנסה לחקור ואני נכנס לפלונטר עם עצמי. אני לא... כאילו זה לוקח איתו לי כל מיני מחשבות שלא מקנות אותי לכלום, מבלוק. מה עושים כדי לצאת מלוק? מה אני צריכה לשאול? נגיד שאת בלוק. מה עושים כדי לצאת מלופ? תחשבי בהיגיון, נגיד שיש לך, נגיד, את מסתובב, נגיד משהו מסתובב מהר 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 בתוכו. איך אפשר לצאת מלופ? בהנחה שהוא לא יכול להפסיק להסתובב. לא, ואני אי אפשר לצאת למטה. איך עכשיו, נגיד שאי אפשר. יש לך מעגל בתוכו. כן. ואת לא יכולה לצאת מלופ, מערבולת. וחייבים להוציא אותך משם משהו, מה עושים? בהיגיון. דמייני שיש סופה שהיא מהתחתית של כדור הארץ עד למעלה, כאילו אי אפשר לברוח למטה או למעלה, בסדר? עד באמצע ועד לופים ככה, קדימה ואחורה, ככה, סביבון. להפסיק את הסופה? לא, ואי אפשר להפסיק את הסופה. איך מוציאים אותך משם? נו, מי יודע? מה התשובה? תיכנס פנימה, תעבוד איתה ביחד. מי מוציא אותה? תסתכל מה מעבר לסופה? איך מעבר לסופה יש גן עדן? איך מוציאים אותה החוצה עכשיו? איך אני מבחוץ בא להוציא אותה? כן, איך אתה מחלץ אותה? אתה איש החילוץ, איך מחלצים אותה? אתה תמיד. נו, תחשוב עם כל הטכניקות. עם כל הטכניקות, כן. יש לנו לופ. סגרת את זה מי? אין סופי, אי אפשר לצאת למעלה למטה. וגם אי אפשר להפסיק את הלופ. אי אפשר להפסיק את הלופ, הוא מסתובב, בדבוקה לאחת הדפנות. או באמצע, זה לא משנה, היא מתערבלת בפנים במערבולת ואתה חייב להוציא את החוצה. על פי איזה שיטה? שיטה שלך? השיטה או... שלך. תביא שיטה. עכשיו, במציאות שלנו יש כזה מקרה, מה עושים? צריך לקחת משהו חזק ולהיכנס איתו. ומה זה זו? תיכנס איתו, אתה יודע אם תסתובב בפנים. כאילו, הוא לוקח כל דבר חזק. מה שנכנס, משתובב איתו לפעמים. זורק חבל. אה? זורק חבל. קצה של חבל. אוקיי, ו? אני רוצה שהיא תתפוס ולמשוך אותה. אז נור אמר לדוגמה, זה נכון בבית משמע, הוא אומר, צריך למצוא משהו שיהיה יותר חזק מהסופה, ולקחת חבל, נגיד, ולהגן את החבל לבחוץ, לזרוק אותו לפנים, אבל אז אתה צריך להניח... שהיא תתפוס. לא, עוד יותר גרוע מזה. שהקשר יהיה יותר חזק מהסופה.
אתה יודע, כי זה לא רק שהעמוד היא יותר חזק מסופה, גם הקשר יותר חזק מסופה. אוקיי, אז זה, נגיד שזה נכשל, בסדר? תביא לנו משהו יותר חזק, למרות שזה ברמה הלוגית זה נכון, איזה עוד פתרון יש? לאו דווקא אם רוצים להוציא אותה מהסופה, אבל אם כאילו רוצים להוציא משהו ממערבולת, מה עושים? אפשר גם לקחת נגיד טיל, לראות אותו לתוך הסופה, פשוט לכוון והוא ידחוף את הדבר החוצה, נכון? כי יש כוח שיותר חזק מכוח אחר. יש סופה, יש משהו שמסתובב, משהו בתוכו בלופ. קח טיל, הטיל יכול לחצות את הסופה? יכול, יפה. אז הטיל הזה, גם מה שיעמוד בדרך שלו, יתפוס אותו. רכב חזק, לא, אבל אתה חשבת שהוא ייכנס. לא, קצת משהו שיהיה מספיק חזק, שבתנופה שלו יהיה כל כך חזק, נכנס, יצא ולא ראו שהוא היה שם, ואסף את כל מה שבדרך. מה רגע, מה אני בא להגיד? זה בהגבלה, שאם את בלופ, אם את בלופ, הדרך שלך לצאת מהלופ, על ידי שתביא לופ יותר חזק. אם את לא מצליחה לצאת מהלופ הזה, אז יש לופ יותר חזק. הלופ של אני חייבת לפתור את הבעיה, אם הוא יותר חזק ואני לא מוצאת פתרון לבעיה, אז הוא ימצא פתרון לבעיה. את מנסה למצוא פתרון לבעיה ואת לא מוצאת, זאת אומרת, אני בלופ. כן, אבל הלופ של אני רוצה למצוא פתרון לבעיה, אם הוא יהיה יותר חזק, אז הוא יפתור את הבעיה. זאת אומרת שאני לא רוצה מספיק? כן. זה לא נראה ככה בשטח, זה לא מרגיש ככה בשטח. במבחן התוצאה זאת האמת. זאת אומרת, לכל בעיה, בן אדם צריך לרצות מספיק של לפתור את הבעיה? זאת אומרת, אם הוא לא פותר את הבעיה, בכל בעיה שלי זה אומר שהוא לא באמת רוצה? שהוא לא באמת רוצה, שהוא לא באמת יותר רוצה לפתור את הבעיה מאשר לא רוצה את הבעיה. אם יותר היית רוצה לפתור את הבעיה, מאשר לא היית רוצה אותה, אז היית פותר אותה. יכול שהוא מאוד מאוד רוצה אולי דרך. נכון, אבל מה הוא רוצה יותר? הוא רוצה יותר לנוח, כי הוא לא יודע איך לפתור ולא כבר להתאמץ, או רוצה לפתור את הבעיה? הוא רוצה מאוד, אבל את כל הכוח שהוא לוקח לפתרון הבעיה, בגלל שהוא לא יודע את הדרך, זה נהפך ללופ יותר גדול. של הבעיה עצמה. נכון, אבל מצד שני, מה אתה רוצה יותר? אתה רוצה יותר לנוח מהמאמץ שלא הצלחת, או להיפטר מהבעיה? טוב, אם אני כאילו... את הבנת מה אמרתי? הבנתי. מה הבנת? שבסופו של דבר... אדם מתאמץ, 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 לא מצליח. מה הוא רוצה לעשות? להפסיק להתאמץ, נכון? כן. אבל מה הוא רוצה יותר? להפסיק להתאמץ או לפתור את הבעיה? אז הוא מפסיק להתאמץ. זה נכון, זה... אבל אם הוא היה יותר רוצה לפתור את הבעיה, אז הוא פותר את הבעיה. נכון. או שהוא היה מגיע למחויב שאין, ואז פותר את הבעיה. מה היה קורה לבן אדם, אם הוא היה בטוח ב-100% שאין פתרון, שהוא לא יכול לעשות כלום, מה היה קורה? הוא היה מגיע לפתרון. כאילו, עצם ההבנה שאין פתרון, זה פתרון. הוא היה מפסיק לסבול. למה? בוא נבדוק. האם זאת האמת שמישהו שהיה בטוח שאין פתרון להפסיק לסבול? כן, כי הוא כבר באיזשהו מקום, הוא מבין שזה לא אופן מוחלט. אתה פה, כן, בדיוק. הוא שם לב, יפה. מה זה באיזשהו מקום? אמרנו בטוח, אז אתה יודע באיזשהו מקום? אמרנו באדם בטוח שאין לו פתרון, שהוא לא תלוי בו, אז מה זה באיזשהו מקום? אז זה לא מציק לו מה. אם הוא בטוח באופן מוחלט, מוחלט, שאין לו פתרון, שהוא לא יכול לעשות כלום. שהוא לא יכול לעשות כלום, אז הרצון שלו יתפרק. האם זאת האמת? בוא נבדוק, לדוגמה. נגיד, תופסים אותך, קושרים אותך, מרביצים לך. רע לך? כן. יפה. אתה יכול לעשות משהו נגד זה? אתה יכול לדמיין גם. אתה יכול לעשות דמיין. אתה יכול לעשות משהו נגד זה? כן, יפה. כן. אוקיי, בואי נגיד שאתה מגלה שאתה לא יכול לעשות נגד זה כלום. לקחו אותך, חיברו לך משקולות לרגליים, עצמו לך, קשרו לך את הידיים, זרקו אותך למעמקית האוקיינוס, אתה לא יכול לעשות כלום. אתה יכול לדמיין את זה? מה? אתה יכול לדמיין שגם לא? לא, אני רגע רוצה בחוויה שלו, בחוויה שלו. אתה באמת חווה שטוב, אני לא יכול לעשות כלום, נגמר המשחק, לא אכפת לך מה יקרה. במקומות, אני אקח את זה למקום אחר. כלומר, בן אדם יכול לפעמים, דוגמה, לקחת... אינטואיטיבית, היית במטוס, נפלת לתוך המדבר. בסדר? אתה במדבר, אין כלום, אין שום דבר מסביב. לא רע לך, כי אין לך מה לעשות? לא רע לך. לא רע לך? באמת? לא, זה מה יש. זהו.
אם אני יודע שזה כבר לא תלוי בי, בפעולות שלי, בוא נגמר. זה מה יש. אז אתה רוצה לדעת את האמת? כן. זה נכון. כשאפילו אותך למדבר, אתה תנסה לעשות משהו, ואז אתה תראה שאתה לא יכול לעשות כלום, ואז אתה תגיד זה מה יש, ולא יהיה לך רע, עד שתתחיל לחוב לך הראש, תתחיל לזמור מהתאמשות, תתחיל לזה, תתחיל לזה, ואז תתחיל לשאול שאלות, אז תתחיל להיות לך רע עוד פעם. תחשוב על זה, תבין, זה לא ש... טוב, ואז מה, ואז זה לא רע לך יותר בכלל? לא, ואז זה כאילו יהיה לך סוג של טוב, זה כבר לא בשליטתי, לא אכפת לי מה יהיה וזהו, נניח, אבל אז... אבל אז פתאום התחילו אותך כאבים פיזיים וזה וזה, מי יהיה לך רע עוד פעם? אז אפילו, אפילו יהיה לך שאלה למה זה קורה לי, אפילו שאלה למה זה קורה לי, מה לא תהיה שאלה למה זה קורה לי? אבל אם בן אדם, עכשיו למה בן אדם שואל למה זה קורה לי? כי הוא חושב, אולי אם אני אבין למה זה קורה לי, אולי יהיה לי פתרון, אולי משהו ייפטר. אבל אם בן אדם יעשה את ה-100% שלו, מה זה אומר לעשות את ה-100%? להיות מוכן לצאת מהשכל. להיות מוכן אפילו לצאת מעצמו החוצה ולבדוק אולי במולה אם אני אצא מעצמי החוצה, אולי משם אני אמצא תשובה, אוקיי? אם בן אדם מוכן לוותר על הכל, לצאת מעצמו החוצה ובחוץ לבדוק הכל עד הסוף לצאת ולחפש פתרון, ואז הוא יגלה שאין פתרון. ואני מוסיף ואומר, שאם הוא באמת יצא מהשכל, אז הוא יראה שגם אין פתרון, אבל גם מחוץ לשכל שאלה בכלל. אז כשהוא יחזור לפה, אז הוא לא יהיה בלופ הזה. אז כאילו, מה אמרתי? הבנתם אותי? אם אתה באמת נותן את הכל, אז מה המסקנה שלך? שמחוץ לשכל אין שאלה בכלל, בתוך השכל אין תשובה, אז מה, כאילו, אז מה אפשר לעשות? אז זהו, כאילו, אין מה לעשות. באמת, באמת, באמת אין שאלה בכלל. אם אתה משקר, אף פעם לא תמצא תשובה מוחלטת, אז זה מה יש. ולכן, מה זה אומר לגבייך? שאם בן אדם היה רוצה יותר לצאת מהבעיה יותר מאשר רוצה לנוח, אז הוא היה יוצא מהבעיה. הכוח מחלה את הכוחות שלו, עד שנגמר לו הכוח, ועכשיו מישהו יגיד לו, אולי יש לי כוח אינסופי. אז אם יש לך כוח אינסופי, זה לא שגם יש לך תקווה אינסופית. אז תמיד תתאמץ, תמיד תהיה לך תקווה, אז לא...